חברים, היום אנחנו בעוד סרטון חדש. אני הולך ללמד אתכם היום משהו מטורף שאתם הולכים לקבל, אפילו יכול להיות אגדי בחינם ו10 יהלומים בחינם ומלא דברים שווים. אז תיכנסו לגוגל ותכתבו את מה שאני כותב. סופרסל סטור, תיכנסו לאופציה הזאת ואז תלחצו פה, אוקיי? ואז פה למעלה בצד שמאל יהיה כתוב לכם התחברות, תיכנסו ואז יבקש מכם מייל, שימו את המייל של המשתמש ברול סטארס שלכם, אחרי זה תעשו התחברות, ואז אחרי שתעשו התחברות אז זה ישלח לכם למייל קוד ותצטרכו להזין אותו שם, ואז ברגע שזה אז תעשו אישור ואז יכניס אתכם לעמוד הזה חזרה. אז כשאתם מגיעים לפה אז תלחצו פה על הברול סטארס, על החנות ברול סטארס, ואז ברגע שתיכנסו אז יהיה לכם פה למטה, יהיה לכם הודעה כזאת של 10 יהלומים, אז תרדו עד למטה ואז תראו פה, תלחצו על הדבר הזה, בעיקרון יהיה כתוב חינם ואז תעשו ניצול, יהיה לכם כפתור ואז תקבלו את זה בברול סטארס, זה כבר 10 יהלומים בחינם. והדבר העוד יותר מטורף, עכשיו אחרי שהתחברתם תחזרו לברול סטארס, ואז ברגע שאתם נכנסים תגיעו לפה לסופרסל, אני מקווה שראיתם מה עשיתי, נכנסים פה לשלוש פסים, לוחצים על האופציה האחרונה, ואז פה יהיה לכם כתוב על הכרטיס פה 1000, ויהיה לכם פה לחצן למטה. עכשיו תלחצו על הלחצן, יהיה כתוב לכם להפעיל את הכרטיס או משהו כזה, ואז תלחצו על הלחצן, זה יחזיר אתכם לאתר שמקודם הגענו אליו, יהיה לכם פה כתוב 1000 PTS, ואז תרדו קצת למטה, תרדו עוד, אוי נו, אוקיי, תרדו עוד. עכשיו פה יש לכם פרסים, תראו. פה יש לכם פרסים. אם יש לכם 1000 נקודות נגיד, אז אתם יכולים לקנות 5 סטאר דרופס. אתם רואים 5 סטאר דרופס חינם. ואם יהיה לכם יותר נקודות, אבל אני עוד מעט אסביר איך משיגים עוד נקודות. בבקשה תשימו לייק, יש לי רק 4 מנויים ואני משקיע הרבה. אז יהיה לכם פה, אתם יכולים לקנות בעד כל מיני דברים, בעד הנקודות כל מיני דברים. אפילו ב-3000 נקודות אתם יכולים להשיג אגדי. סורי, היה קצת צרחות. בקיצור, אז אתם יכולים להשיג את הפרסים האלה. ואיך משיגים את הנקודות? דבר ראשון, ברגע שעשיתם את מה שאמרתי לכם מקודם, אתם מקבלים 1000 נקודות חינם. ואיך אפשר להשיג עוד נקודות? פה יש לכם, אתם יורדים למטה, יש לכם פה משימות, ואתם משלימים אותם. אוקיי, זה יהיה לכם כתוב בעברית או באנגלית, מי שלא יודע אנגלית שיבקש מאבא שלו, אמא שלו. ועוד שיטות איך להשיג נקודות. יש פה, תסתכלו. גם המתנות האלה. כן, יש פה עוד מתנות בנקודות, אבל זה במלא נקודות. אוקיי, עכשיו תראו, איך משיגים נקודות. בואו נראה, אנחנו נחזור לאיפה שהיינו. סליחה, רגע, הנה. פה זה מראה לכם כמה נקודות אתם יכולים להשיג. לא יודע מה זה. טוב, תעשו חוזר ועוד חוזר. אוקיי, כדי להראות לכם איך להשיג נקודות צריך להעיף את זה ואז להיכנס שוב לגוגל, לכתוב את מה שאמרתי לכם בהתחלה, סופרסל סטור, להיכנס לזה. הנה, עכשיו תראו פה יש מלא, אם אתם רוצים לקנות בכסף אמיתי מהברול סטארס, אז אל תקנו מהברול סטארס עצמו, תקנו פה מהחנות הזאת, כי יש פה מבצעים מטורפים. תסתכלו, ב10 שקל 250 יהלומים. כל הסקינים בחנות שעולים איזה 1,000,000 שקל, פה זה עולה קצת. וכל משהו שאתם קונים גם פה, הנה תראו, בברול סטארס, ברול פאס פלוס עולה 30 שקל כמעט, פה זה עולה 10. ויש לכם גם ברול פאס לא פלוס.
עכשיו תראו, אם אתם קונים, תראו שלמטה כתוב לכם 500 פלוס נקודות. ואז כל דבר שאתם קונים, כתוב לכם כמה נקודות תרוויחו עליו. אתם רואים פה 200 נקודות, פה 350, פה 350, פה 350. יש לכם עוד מבצעים פה. הנה פה בכלל 5,000 נקודות. קיצור, יש לכם מלא נקודות, ואז עם הנקודות האלה אתם יכולים להשיג עוד בונוסים. אז אני מקווה שעזרתי, תנו לייק בסאב, ויאללה ביי.